יופי, איזה כיף. בדיוק. אנחנו בעמידה באותו כתפיים, מאפשרות האגן לנוע מצד לצד, מתוך תנועה של האגן, הידיים נעות. חיוך פנימי, סנטר פנימה, ביי-קווי לשמיים. בואו נגדיל את התנועה. נאפשר למשקל לעבור מרגל לרגל, פלקס ברגל אחת. נשענו אחורה אל הרגל הכפופה, אחורה. לאט לאט להתייצב, לשחרר בידיים. תראו שהעקבים אפילו קצת יותר חוצה מהרגיל, נפתח את הידיים, מתח שאיפה. נאפשר לעצמנו להתחבר אל הציר של שמיים וארץ, סנטר פנימה. ביקוע אל השמיים. לשמוט את עצם הזנב, נרגע, מטה, משחררות, כל מתח עם ישנו, תרגישו את הבלון בין הברכיים, את האדמה מתחתנו, תאפשרו לתודעה שלכם לחדור מרחב האדמה. עוד פעם, אנחנו פותחות ידיים, רק התנועה הזו של הפתיחה, תנו לתודעה שלכם להתרחב אל האנרגיה של האדמה, אל האנרגיה של הצמחים, של העצים, אל האנרגיה של האופק, של הים, אל השמיים, לאט לאט אנחנו אוספות שמיים, סנטר פנימה, עצם הזנב שמוטה, אנחנו בתוך הציר של שמיים בארץ. לאט, לאט, עדיין, לבודות, נרגעות בתוך הציר של שמיים בארץ. נרגעות, מאפשרות לידיים להיפתח. לעלות שוב, סנטר פנימה. כל הדרך מעל הראש, דמיינו את הציר הזה מעומק השמיים עד עומק. נעביר משקל לרגל ימין, רגע לתוך רגל ימין. נצרף אותה פנימה. ונתן עלינו. רק נשאיר את הידיים מרפיקים ונסובב את הכנסות. תוציא את השקט בפנים, קחו את הטבור פנימה, תמין מעין אחורה, תחליף כיוון. תוציא את השקט הזה בפנים, בדיוק. רגל יורדת, שאיפה, ידיים עולות. נשיפה, להירגע, לשמוט עוד את עצם הזנב. או תבדקו את עצמכם אם באמת מרכז הכובד שלכם אמור. שאיפה, שוב, לתת לתודעה, להתרחב, לכל הכיוונים, ידיים על הראש, נשיפה אל הרגל השנייה, להירגע, להוריד את מרכז הכובד, להרגיש אותו פה, ודאי תהיה לתחתון, לאסוף את הרגל השנייה. תבור אחורה, מין מי פתוח, להוריד כתפיים ארוכים, ולסובב, תרסום. חייך פנימה, נרגע, להחליף כיוון. תרגישו את הסנטר פנימה ואת ההזדקפות כלפי השמיים. תהיי, נרגע, שאיפה, נשיפה. שאיפה,
משקל רגל ימין שלכם, מרימים את רגל שמאל, לוקחים אותה קדימה, שימו לב איפה הרגל, לא מול, קצת החוצה, אנחנו אפשר לפתוח את הרגל האחורית, אנחנו מעבירים משקל קצת מרגל לרגל, שימו לב להעביר משקל מרגל כפופה לרגל כפופה, בדיוק. תאפשרו לעצמכם להיות במרכז כובד נמוך, ויחד איתי אחורה, פתוח, ידיים נפתחות, קדימה. פנימה להפוך כפות ידיים, למעלה, קדימה. להפוך כפות ידיים. סנטר פנימה, קדימה, תעצרו פה, תפחו כפות ידיים, ותרגישו שמישהו מושך אתכם באגן, ואז ידיים מסתכלו. מר, קדימה. טוח, להגיש ממש את הגודל הרפהפה של התנועה הזאת, את הפתיחות שלה. אנחנו ממש מציירות עיגולים, כדור גדול של צ'י, ואני עדיין מניעות אותו. בדיוק. קדים, פנים, הטבור, למעל, קדים, להחליף ולהחזיר את רגל. שאיפה. למעלה משקל לרגל שמאל שלכם, רגל ימין. קדימה ובואו רק נעביר משקלים. מרכז כובד נמוך, תאפשרו לעצמכם להרגיש את הרגליים מאוד חזק, ויחד איתי אחור. למעלה, סנטר פנימה. קדים, מי שלוקח אותנו אחורה זה הטבור הגן. שאיפה, סנטר פנימה. קדימה, להפוך כפות ידיים. נשום. בדיוק, כדור גדול של צ'י שאנחנו מגלגלות. אוספות. בדיוק, תרגישו את הגודל אינסופי של הגלגול הזה. ממש גדול. כפות ידיים, חוזרות עם הרגל, קחת שאיפה. סנטר פנים, הנשיפה, נרגע. שאיפה. תעביר משקל לרגל ימין. שמאל קדימה, אנחנו בתוך הרגליים שוב. עכשיו, הברך האחורית שלכם, תנסו שהיא תישאר פתוחה, שהיא לא תצנח פנימה. ולהעביר משקל, אנחנו נמוכים, מאוד מאוד יציבים. על הקרקע, תרגישו את זה. יחד איתי, אני לא יודעת אם יש לכם מקום, אז אנחנו נעשה רק צד אחד. קדימה על הרגל הקדמית, לאסוף את הרגל. ולהביא אותה. קדימה. בואו ננסה לעשות את זה במהלך אחד. אחורה. מה יש לנו פה? יש לנו רגל אחת שנשארת במקום, ברגל שנייה שמגיעה אליה, מגיעה אליה, ואחורה. עוד הזמן הרגל חמש מעלות. נאספת אליה, וקדימה. נאספת אליה ב-45 מעלות, ונפתח. פנימה, חוץ. פנימה, חוץ. פנימה, חוץ. פנימה, חוץ. יופי. בואו נחליף בין הרגליים. כך נשען על רגל ימין, שמאל אחורה. קדימה. עכשיו תנסו, זה יהיה הרמוני
עם הברכיים נשארות כפופות, במיוחד שאתם מביאות אותם פה, הגעה לסטוק, כל הזמן הברכיים כפופות. כל הזמן, אין לנו קפיצה למעלה, למטה. כל הזמן בגובה מים, גובה דשא. גובה דשא. ברגל ציר, ברגל הזאת, נשאר את המקום. מעולה. איזה יופי, נפתח, נפתפיים, וכך שנפתח רגע. שוב, אוספות שמיים. אפשר לעצום פה רגע עיניים, סנטר פנימה. לתת לציר של שמיים וארץ להיות בית. ורגע. פנימה לשמוט את עצם הזנב. דנטיין, תחתון, מלא. תרגישו את האנרגיה עולה מהאדמה, תנשמו מתוך כפות הרגליים. שאיפה עד הראש. נעביר משקל לרגל שמאל. רגל הלב, ידיים, נפתחות. קדימה, כמו שעשינו קודם, אבל עכשיו הרגל הולכת אחורה ואחור. קדים וקדים. אחור ואחור. קדים וקדים. באותה תנועה בידיים, אבל הרגליים יותר תנויות לתנועה. בדיוק. אחור. קדימה. אחור. אתם מישהו איזה ריקוד זה. קדימה. פנימה, בדיוק. חיוך על פנים. תראו איזה כיף זה באגן. נפלא. לנשום, לפתוח, בדיוק, כל הפנותיות הזו שחסרה לנו כך, בדיוק, נשאר אחורה, נאסוף את הרגל השנייה רגע אחת שוב, צנתר פנימה, נרגע. תרגישו את האגן, שמח, האגן ירגע, מקבל את התנועתיות הנהדרת הזאת. נרגע, להעביר משקל, רגל ימין, רגל שמאל, הולכת קדימה, שאיפה, נשיפה, קדימה. להפוך ידיים רגל ואחור. רגל וקדימה. להפוך ידיים רגל ואחור. זהו, לזרום עם זה. פנימה. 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 תרגישו מה הגן שלכם עושה. תראו איך הוא אוהב את המיעה הזאת. תנסו שהעקבים יישארו על האדמה, אלא שיש איזה רגע שיש איזו תחושה שאפשר להרים עקב. תשאירו את העקב. בדיוק, תרגישו את התנועה הזאת, היפהפייה של הטאי צ'י, של כדור הטאי צ'י. אם שאנחנו מגלגלים כדור ענק, אל האגן. בדיוק. פנימה. חזרה. תרגע. תנצר פנימה, ביקוי לשמיים. עוד פעם, בלון בין הברכיים. פתחנו לתודעה להתפתח, לגוף להתפתח. או
כדור בין הידיים, מול אדם תהיה לתחתון. לפתוח. אפשר לעצום פה עיניים, אם אתם מרגישים צורך. תרגיש. מלאות. פנימית. עקבים יכולים להיות טיפה חוץ. ציצית הראש בייקווי לשמיים. תרגישו את כדור האנרגיה הזה נפתח מבפנים. מתכנס חזרה. כל הנעה הזאת. אולי נרגיש אותה בתוך הגוף. תן התנועה הזו מלאב צ'י, אקטיבציה של צ'י, לא מוכחת. ובואו נעשה את זה גם עם העברה של משקלים טיפה, כשהידיים נפתחות קדימה, כשהידיים נצפות אחורה, זה כאילו ממש קורה מאליו. אם היינו מתמסרות לתנועה, בעיניים עצומות עד הסוף, זה היה אולי קורה ממש מאליו. אז התנועה נהיה עם עוד קטנה. אפילו קצת מגזימה אותה, אבל קדימה ותשמטו את עצם הזנב פה, תרגישו את עצם הזנב נרגע. נפתח. נרגע. קדימה. אחורה, כמובן הברכיים לא מתיישרות כל הזמן. נפתח. תרגישו את הנעה הנהדרת הזו בין העקב אל הכרית הגדולה של הרגל. תרגע. תרגישו איך האנרגיה עולה מהאדמה, מתמלאת, מתכנסת. תאפשרו לרגליים שלכם להיות מאוד נוכחות, נטועות באדמה. תרגישו את ההשתרשות שלהם ואת החיים שלהם, בתוכם, תקופות החיים בתוך הרגליים. ובואו לאט לאט נפנה את התנועה הזו עם כפות הידיים למטה. קטן, מאוד קטן. התנועה פתיחה של הטאי-צ'י נעשית לגמרי לגמרי מתוך מודעות ומתוך המקום האנרגטי הזה. מתרוקן ומתמלא. אפשר לעצום פה עיניים. אפשר גם להסתכל עליי. עוד הידיים עומדות למטה עם עצב הזנב. הדם הזה מתמלא. קור הזה מתרוקן, סרטר פנימה. קטן, עוד לא מגיעים ולא התנועה. תרגישו את הנייה הזו גם בתוכחות הרגליים. ולאט לאט אפשר להגדיל את התנועה. תנועת הפתיחה הזאת של הפיישי. ולהירגע, תנסו להרגיש ממש אין ממש החלפה בגובה, אולי אפשר לשחק עם זה, אפשר לנוע קדימה ואחורה בתוך כפות הרגליים. מה שחשוב זה שתרגישו את האנרגיה, זאת לא תנועה שהיא רק צורנית, תנועה שיש לה משמעות אנרגטית. אפליקטיבית, יישומית בחיים, נרגע למטה. נשור, נחייך פנימה. נרגיש את היופי ואת המלאות. גם כאן יש לנו כדור שאנחנו מתרגלים. נרגע למעט, סנטר פנים, תוח את הידיים, בלון, בין הרגליים, השאיפה. אפשר לעצום עיניים, סנטר פנים, בתוך הציר של שמיים וארץ, לגדול. תאפשרו לעצמכם ממש להירגע אחורה, תבואו אחורה, מימן. עקבים אל האדמה, בית רואה אל השמיים, לנוח לתוך הציר של שמיים.
להתחייך פנימה. למצוא את השקט הזה שבפנים, להרפות מהמתח שישנו בעורף, בצוואר. אפשר לכל הגוף להתרכך בתוך הציר של שמיים בארץ. לאט, לידיים לתוך, מול הפנים, מול הגרון, מול החזה, תאספו את הידיים על הטבור, אפשר להישאר עוד רגע עם עיניים עצומות. אפשר לדנטיין התחתון להתמלות, אפשר שהידיים גם ירדו מתחת לטבור. נשום פה, מרגיש את המלאות של האגן, מלאות של השדה האנרגטי הזה, דנטיין התחתון, תרגישו את מפרקי הירך חופשיים. כמה לנשום, לחייך פנימה, לירכיים, לשפיים, לידיים. פתח את הידיים, ניתן לאגן לנוע, תחו את התנועה, שחררו, תאפשרו לכל הגוף להיות מאוד ריקודי, פתוח, חיוך פנימי, להניע את עצמכם. תרגיש את הכיף של הזרימה הזאת.